השקט הזה לא מוצא חן. הופה, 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 היי! תשאיר איתנו את ההופה, הופה, היי! כשאתה עשו כל כך, זה לדרך אל תשכח. תשאיר איתנו את ההופה, הופה, היי! אני כל כך אוהב להסתובב ולטייל בכל מקום, בכל פינה שיש בארץ ישראל. כנרת ומדבר, קיבוץ ועיר וכפר, ואז אני לוקח שיר אחד לדרך. הופה, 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 היי, תשאיר איתנו את ההופה, הופה, היי, שאתה עצוב כל כך, זה לדרך אל תשכח, תשאיר איתנו את ההופה, הופה, היי. אדוני, אין לנו שום תיבה. אל תעשי את עצמך תמימה. כל העולם מחכה ליום לתיבה של שמשון. אבל אין לנו את התיבה, אבל אנחנו לא מצאנו אותה. אף אחד לא מצא את התיבה הזאת. על מה אתה מדבר? אתם תמצאו לנו, יש סבלנות. פתגם סיני עתיק אומר, אחרי כל לילה זורחת השמש. יש לי את התיבה. לא, לא! יש לנו יומן ויש לנו פגישה. מתי, איפה? על הגבעה, ליד הים, לפני השקיעה. יומן, תמורת תיבה. הוא מחפש מהאוויר, אנחנו נמשיך רגלית. סדלית, את לא מכירה אותי, אני לא אתן לך לתת להם את התיבה. אני! מה אתה עושה? אמרתי לך, הם עובדים עלינו! הרגשתי את זה מההתחלה! יש לו משהו ביד! הנה, הוא זרק משהו, זרק! זרוק לו את זה, זרוק לו את זה! בוא נתרר, אני במתח, אני במתח! יש כאן הודעה? נו, יגאל, מה זה? סליחה שנייה, ילדים, אוקיי? סליחה. מה קורה? מה? חטפו את דלית? חטפו את דלית? מי חטף את דלית? לא, אבי, הכל בסדר, תרגע. ילדים, קיבלנו הודעה חשובה, אנחנו מוכרחים ללכת לכמה דקות, מיד נחזור, החברים שלנו בינתיים יופיעו בפניכם עד שנחזור. מי חטף את דלית? אנחנו סינים, לנו יש סבלנות. את תגלי לנו את כל מה שאנחנו רוצים. פתגם סיני אומר, צוחק מי שצוחק כל הזמן. ימנטין, כלבות, עינויים סינים. עינויים סינים, אני אוהב עינויים סינים, אני מת על עינויים סינים. אוי,
נראה אותך עכשיו משתמש בכוח שלך נגד האנשים הנכונים. בדיוק, במקום לקשור אותנו, נראה אותך עכשיו קושר אותם. בדיוק, ככה אתה צריך לעשות. חבר'ה, תשאירו את זה לי. תקעו כאן, אל תזוזו. לא בגנה, לא יכולה. די, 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 לא יכולה. רגע, לא, מחזיקים את הדבר. מול השמש כך שקרן אור יוצר את צל על העיניים והכוח פג וחוזר אל הטבעה. אני חוזר! שמים את הטבעה אל מול פני השמש ואז קרן אור עושה צל על הפנים! את רואה? סיני, זה משתלם, הסבלנות של הסיני משתלמת! בוס, פתגם סיני אומר שוב יש לנו אורחים. אבי! אבי לא! תיזהר! אבי, אל תסתכל עליי! תנק יו, תודה רבה, תודה רבה. אבי, הוא הבוס. תפנתי. אבי! אבי! אתה בסדר? יגאל! פררה, בואו, אני צריך עזרה! יגאל! פררה כאן! מהר, היומן והשיבה אצלם, הם הלכו לחוף הים, מחכה להם שם ספינה! חילקו אותם בים, אני תגיד! מהר! איפה, אתה בסדר? היומן והשיבה? פרופסור, אתה יכול להשיג עזרה? בטח, אני יכול לקרוא לכל עמיתי הארכיאולוגים! אוקיי, שמיעה, פררה, יש חפש כדורים, אבי ודלית, בסדר? לכיוון הים, שם נשאר אותם! חילקו אותם בים, אוקיי, חי! סחרחורת ולבן עושה לירה ורגל תרנגולת מעוררת בבחילה אני נמנע מלאכול דברים שיש בהם מן הנזק וזה כולל עוגות מרים ביצים זיתים ושסק לא נוגע בכוסות שלא רחצו אותן וצלחות דביקות
שלא נגבו אותן. נזהר מאוד, ישנה סיבה לי, כי בכל מקום לי ניקיון יש חיידק פוטנציאלי. גלידה מצננת וצ'ונטוס הברידים, והבטן מתנבלת כשסנדוויץ' לא עשים. חיידקים נמצאים על העצים ובשמיים, אני כמעט ולא נושם ולא נכנס למים. לעולם לא מפרק בפה פתוח עד שלא בודק את כיוון הרוח. נזהר באופן מדיקלי לחיות עד 130, פחות מזה לא בא לי. מי שם מתקרב לו נראה לי קצת חשוד, פאופס הוא מתעטש לו, אני עכשיו אבוד. לא תהיה ברירה, אני אסגור את עצמי בחדר, לא אצא שנייה אחת גם לא בליל הסדר. אשטוף את הסבון לפני מקלחת, הרים את הטלפון רק אם מתפחת. יום יום אבדוק את חום המצח, ואם הכל ילך יפה פשוט אחיה לנצח. יום יום נבדוק את חום המצח, ואם הכל ילך יפה פשוט אחיה לנצח. אתם עדיין זוכרים, אנחנו עדיין בפארק היפהפה של אשקלון. בעיקר מצאנו את היומן ואת הטבעה, ואבי כבר לא שמשון. איך אומרים? סוף טוב, הכל טוב. נו, ובאווירה הרגועה הזו אנחנו יכולים להרשות לעצמנו להזמין שוב לבמה את להקת טיפקס בשירם אני אוהב אותך. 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 העיקר שאתה אוהב. כשאני רואה אותך בצורפתי ג'ודם בלערבייה תקשלוני עליך. אני אוהב אותך, לא בלי למות מלחיות בלעדך. אין אני חפש, אין אני
הכביש, זה לא צחוק, קרירה. צודק. זהירות, זהירות! השתגעת? מה קרה לכם? מה קרה? אתה רואה שלט עצור, אז למה אתה לא עוצר? בסדר, אין לי אוטו, זה בצחוק. אין בצחוק. כשרואים שלט עצור, עוצרים. אם כולם היו מצייתים לשלט הזה בארץ, היו פחות תאונות. סליחה? סליחה? עצור, תפתח את העיניים, אל תהיה גיבור, תרד מהשוליים ותמיד תזכור, אני לבית הספר ממהר. היי, עצור, אני קצת לפניך, זה כבר לא משחק, כן שמור גם על חייך, אל תיסע מהר, כי החיים שלי שווים יותר בך על הכביש, בגלל נהג אחד כזה עדיש שלא סמר, שילמת את המחיר וזה כואב, ולא לומדים, תראו איך שכולם פה נוהגים כאילו שירדו מהפסים, אז בואו נצעק בקול גדול. היי, עצור, תפתח את העיניים, אל תהיה גיבור, תרד מהשוליים ותמיד תזכור, אני לבית הספר ממהר. אני קצת לפניך, זה כבר לא משחק, כן שמור גם על חייך, אל תיסע מהר, כי החיים שלי שווים יותר. רצה לאט, חכה שהרמזור שוב יתחלף, רצה לאט, ואם אתה פתאום כל כך עייף, אז תעצור, תתפוס תומה קלה, תתרענן, ואל תגיד תשמע בקול גדול. היי, עצור, תפתח את העיניים, אל תהיה גיבור, תרד מהשוליים ותמיד תזכור, אני לבית הספר ממהר. היי, עצור, אני קצת לפניך, זה כבר לא משחק, כן שמור גם על חייך, אל תיסע מהר, כי החיים שלי שווים יותר. ולא לומדים, שכולם פה נוהגים כאילו שירדו מהפסים, אז בוא נצעק בקול גדול ולא לומדים, תראו איך שכולם פה נוהגים כאילו שירדו מהפסים, אז בוא נצעק בקול גדול. היי, עצור, תפתח את העיניים, אל תהיה גיבור, תרד מהשוליים ספר ממהר. היי, עצור, אני קצת לפניך, זה כבר לא משחק, כן שמור גם על חייך, אל תיסע מהר, כי החיים שלי שווים יותר. היי, עצור. לדעתי, השבוע ירד גשם. מאיפה אתה לוקח את הרעיונות האלה? תסתכל למעלה. עשירית ענן אין. אני יודע מה בלבל אותו. הוא פגש את רחלי חיים ואת בני נדלר מאחורי הקלעים, והם ישירו בפנינו את קשת בענן. מתוך ההצגה, מה עושות האיילות? בני נדלר, רחלי חיים. בשמיים ראיתי קשת, היא עמדה ממש מול הרחוב, ורציתי אליה לגשת ולראות אותה מקרוב, והתחלתי ללכת ללכת, ועליתי הראש הגבעה, אך ככל שהתחלתי ללכת הקשת לא התקרבה. אופי אופי יפה כנפיים, אופי אופי אל המרום, אל הקשת אשר בשמיים, ומסרי לה ברכת שלום. היא עמדה במרום רקיע, כמצ
מצוירת על עננה, אז ידעתי שלא אגיע, ושלחתי אליה יונה, והתחלתי ללכת ללכת, ועליתי על ראש הגבעה, אך ככל שהרחקתי ללכת, הקשת לא קרבה. אופי אופי אפת נפיים, אופי אופי אל המרום, אל הקשת אשר בשמיים, ומצלילה ברכת שלום. אופי אופי אפת נפיים, אופי אופי אל המרום, אל הקשת אשר בשמיים, ומצלילה ברכת שלום. שלום, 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 היינו רוצים להזמין אל הבמה את פרופסור עמיקם. תודה רבה, באמת, כל הכבוד, איפה אני נמצא? וואה, כמה ילדים. פרופסור, הנה לך התיבה והיומן. התיבה והיומן, תודה רבה לכם. יכול להיות שקוראים לך גם נתן, נתנזון? יכול להיות? בלי הכובע, אני נתן נתנזון. עם הכובע, אני פרופסור עמיקם. אנחנו רוצים להודות לאורחים הנפלאים שלנו, לעיריית אשקלון שמאוד עזרה לנו השבוע, למחלקת תרבות ואירועים של אשקלון, לחני נחמיאס, לבני נדלר ורחלי חיים, לדרור טפליצקי ולג'ינג'י גולדברג, דודו זר ומוצי אביב, ולדואה שלנו, להקת טיפקס, עוזי הדואה. תודה רבה, תודה רבה לכם ילדות וילדים, מאוד מאוד נהננו, בואו איתנו בחזק. Hoppa, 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 hey! Yeah.